נו, אז מה אתה אומר על זה? וואלה, זה חמוד אחי, אבל דמיינתי את זה כזה... וואי וואי, נשמע שהיא הכי יפה שפגשתי מימיי, ווואלה הלוואי שהיא חושבת רק עליי, הלכה סיפרה לכולם ואני לא אבא די, שווה יותר מדי שהאל ישמור עליי. נשבע היא בחורה מזן אחר שאין לראות, כולם כבר הבינו שהיא באה לבלות, חברות שלה עליי נראה לי הן קצת מקנות, בכלל יכול להיות היא בקטע של בנות. ההצגה פה רק התחילה, וזה כבר משחק מחור, אם ידעתי מלכתחילה הייתי מזמין אותה אליי וסוגר את הסיפור. את משוגעת, תמיד יודעת, אין לך טעויות, את שומעת את השיר הזה ואפה ברמות. היא משוגעת, תמיד יודעת, אין לה טעויות, היא שומעת את השיר הזה ואפה ברמות. יש לה אופציות, זכיתי בה ולא מיליתי, לא טוב, לא טוב, איך שהיא קופצת מהאוטו, פוזות נראה לי היא חושבת היא ברונדו, לונדון, שאלתי אם הייתה, ענתה לי עוד לא. חברות של הנסיכות, היא לא מקבלת שיחות, בימים, בלילות, עומדים בתור בערמות, מסובבת הראשים, מסתובבת ברחובות, משגעת אותי, תגידי מה לעשות. ההצגה פה רק התחילה, וזה כבר משחק מחור, אם ידעתי מלכתחילה הייתי מזמין אותה אליי וסוגר את הסיפור. מי את? את משוגעת, תמיד יודעת, אין לך טעויות, את שומעת את השיר הזה ואפה ברמות. היא משוגעת, תמיד יודעת, אין לה טעויות, היא שומעת את השיר הזה ואפה ברמות. את משוגעת, תמיד יודעת, אין לך טעויות, את שומעת את השיר הזה ואפה ברמות. היא משוגעת, תמיד יודעת, אין לה טעויות, היא שומעת את השיר הזה ואפה ברמות.